היי אורלי, יום הולדת שמח, 60 עגול, איזה כיף. כולם פה ביחד, שמחים, מאושרים, ורצינו לאחל לך כמה דברים. אז קודם כל, שתמשיכי להיות מי שאת, אמא, סבתא חרוצה, שתמשיכי לענות ממה שאת עושה, והכי חשוב שתהיי בריאה, עם הפנים קדימה, ולענות מכל רגע שיש לך חיים להציע לך. ולחלק הכי חשוב של הערב, הבנות שלך עבדו קשה, והצליחו להביא את הזמרת שאת הכי אוהבת, שרצה בין בסיס לבסיס בתקופה הקשה הזאת ומשמחת חיילים. אז אני לא יודע אם את מוכנה אורלי, אבל אני מתרגש להזמין את הזמרת שאת הכי אוהבת, שרית חדד. תנו לה כפיים. סליחה רגע, יש לי טלפון. עידני. הלו. מה קורה? מה זאת אומרת? היא לא באה. לא, אין מצב. כולם מחכים לה פה. עידני, לא, תקשיב. נעשה מה שאתה צריך, אבל היא באה לפה הערב. יאללה, תחזור אליי. כמה דקות אנחנו איתך אורלי, שיקוף קטן, אבל תכף נעשה שמח. ביי, סגי, אני אתקן אותך. טוב, חייב להבין מה אנחנו עושים. איפה השרביט קסמים שלי? הנה. אז ככה, בוא נראה מה יש לנו, מה חסר לנו. רשימת מוזמנים, שלחנו וואטסאפים, כולם הגיעו, הכל טוב. אוכל, מורה, נוגה, דואגת, אש. מצב רוח, אש בערימות, בלונים, אני ורותם דאגנו. ושרית חדד, מה נעשה עם שרית חדד? אני אתקשר לאולי, הוא יוכל לעזור לי. בוא נראה רגע. הלו, מה העניינים מודי? בסדר, מה שלומך? תקשיב, אנחנו בבעיה עם ההולדת של אורלי. ההוא משרית חדד אמר לי שהיא לא יכולה להגיע, אתה יודע, בגלל המצב וזה. מה אתה אומר? מה נעשה? אוקיי. טוב, אז אתה מטפל בזה. סגור? יאללה, אז תעדכן אותי גם שאני אעדכן גם את סגי, בסדר? למה יש לנו את הכל חוץ משרית חדד. כן, הבנתי. כן, זה בעיה. בסדר, אבל אל תדאג. אני פותח אותה. היא תגיע, אז בינינו היא תגיע. אני על זה, עידן, אל תדאג. יאללה, תן לי לעבוד. יאללה, ביי. אני עושה עם זה עכשיו, יאללה. פלונטר. אני יודע מה אני אעשה. יאללה. אני יודע מה אני אעשה שריים. עכשיו אני אעלה. מטבוחה טובה צריכה לשבת על הגז ולשרוף הרבה. החציל הוא חברו הטוב של האדם, טיגונים הרבה. אם תבקשו את המתכון לסביך, אל תתאמצו, זה יצא קצת מביך, כי יהיה לה החצילים. מדר שלנו יודעת, יש חגיגה, ראו בעיר פטריה, קופצת עם מטריה, רוקדת עד אור הבוקר. יש חגיגה, אמא שלנו יפה, היא לפעמים גם מופע, אז בוא נרים לה מופע. פותחת הבוקר עם כוס קפה, אבא אל תפנה, אמא צריכה להתעורר, דבר ב-12 ואז היא תשלח את ברכתה לעוד יום מוצלח, תשלח לך אנרגיות שישמרו אותה. אורלי, מה עם בביטחון? נכדות וכלבלבים בחצר רצים, בריכה ופאזלים של סבתא מגיעים, יש ים של פינוקים, עוגות וממתקים. אמא בתמיד יד ביד היא תלך, בטוב וברע תהיה לצידך, כי אמא הכי מיוחדת
שיש. כי זאתי המאדר שלנו. יש חגיגה, ראו בעיר פטריה, קופצת עם מטריה, פוקדת הדור הבוקר. יש חגיגה לסבתא היקרה, נשאיר כאן בלי הפסקה. תנסה לך מרתק, רק בזכותה אנחנו כאן, כי לא מרפה, אמא שלנו היא אלופה, אמא כמו תרופה, מרפא אותך בנשיקה, חיבוק ולחיצה, את האמא הכי טובה. יש חגיגה, גיל 60 מתנה, את ממש לא זקנה, נחגוג יחדיו לך באושר. יש חגיגה, אמא שלנו מלכה, האהבה חזקה, איתך בכל דקה. רצינו לומר לך המון תודה, את הנחמה, את הבית, את הנשמה, לצידך ניצד, לאורך הדרך את לא לבד, ונהיה כאן כולם. אמא שלנו, את אהבה. אמא שלנו, את אהבה. לב למצלמה. שימו